שלום חברים, אני שוב דוד סיגלניצקי כאן איתכם. אני רוצה היום להראות לכם רובוט אחר שאני עשיתי בשביל לסחור בשוק הכספים, באופן ספציפי בפורקס. אני הראיתי בווידאו הקודם, דיברתי על קוסינרו 5, עכשיו זה יהיה קוסינרו 4. 4 זה לא שגרסה קודמת לעומת 5, פשוט 4 זה אלגוריתם אחר, אוקיי? כל התוכנה והמנוע שעובדת בפנים זה שונה מ5. אז 4 זה 4 מכיוון שעשיתי אותו לפני 5, כמעט עשיתי אותם ביחד, פשוט ב4 היו כמה דברים שעדיין לא סיימתי, אז התקדמתי עם הגרסה של 5, ואחר כך סיימתי 4, והנה עכשיו אני מראה לכם מה שעשיתי ב4. שוב, 5 זה לא אומר יותר טוב או יותר חדש, ההבדל הוא בערך שבוע בין אחד לשני. בין 5 ל4 ההבדל הוא המנוע שיש בפנים, התוכנה עצמה. שוב, זו תוכנה שאני בניתי, שאני עשיתי, זה כולה שלי, ואני אני רוצה לעבוד עם התוכנה הזאת לעצמי וגם לקליינטים שלי. אז בואו נלך לתוכנה עצמה ובואו נמחק דברים ניסיונות שעשיתי במשך היום. ובואו ונראה מה קורה כשאני מריץ את התוכנה, הנה כאן כתוב השם, בואו נתחיל על AUDCAD, אוסטרליה דולר, קנדיאן דולר. בואו נריץ את זה על חודש אחד, ואני רואה שזה עולה כל הזמן כלפי מעלה, חוץ מכמה ירידות פה ושם, אבל לרוב זה בימים האחרונים לפחות, כי אני רואה שלפני זה ירד, אבל בתקופה האחרונה, בואו נראה בערך מאיפה מתחיל, הנה מכאן בערך, איפשהו ממרץ, אוקיי? והלאה זה פשוט עלה. פה הייתה ירידה, אבל מה שהתוכנה יודעת לעשות, זה לא יפריע לנו הירידה הזאת. אז אני רוצה להדגיש שזה יעבוד, בואו נעשה ניסיון על $1,000, ובואו רק נקנה עסקאות שעולות כלפי מעלה, אוקיי? בכיוון של השוק. אז בואו ונראה איך זה עובד ב-30 יום, מ-1/12 עד 1 לינואר 2001. בואו נראה מה קורה. שכחתי להראות את הגרף. אז בואו אני אשים את הגרף כדי שנוכל לראות את זה. אנחנו נראה רק עסקאות שנעשות רק כשהתוכנה עולה למעלה, הנה. אתם תגידו זה יורד, אבל הרובוט יודע שזה יעלה, אז בכל מקרה הרובוט קנה ברגע המתאים ביותר. אז בואו ונראה, הנה עוד עסקה ועוד עסקה, 3 עסקאות היו שם, הנה הכל נסגר. אמנם שבעסקה הראשונה חיכינו כמה ימים, אבל אנחנו באמצע דצמבר, כבר בערך שבועיים של עבודה. תסתכלו איך פשוט, איזה יופי, לא משנה שיש ירידות, בעליות פותח וסוגר עסקאות. תסתכלו איך זה עובד. 21 בדצמבר, ועוד שבוע ואנחנו מסיימים, 3 עסקאות פתוחות כרגע. זה הולך לצד, לא עולה ולא יורד, בגלל זה לוקח יותר זמן, והנה
זה לקח 3 ימים עד שסגר את שלושת העסקאות האלה. סגר עוד 2 עסקאות אחרי 3 ימים גם כן, והנה, נגמר. בואו נראה מה באמת קרה פה. היו לא הרבה עסקאות, סך הכל 12 עסקאות, ועשה $540 אמריקאים, זה עולה, זה אומר 54%, 54% גדילה בחשבון, מתוך 12 עסקאות שהיו סך הכל, הנה פה כתוב, השגנו רווח ב-12 עסקאות, 100% ללא שגיאות. הרובוט הזה עובד בצורה מעולה. מה קורה אם אני מוסיף עוד חודש? ובואו נעשה בלי הגרף כדי שנוכל לראות את זה יותר מהר. מ-11 ל-1, חודשיים. בואו נסתכל מה קורה, באותם תנאים, רק עוד חודש אחד, ובואו נראה מה יוצא. זה סביר להניח שלא יהיה פי 2, מכיוון שאין חודשיים בדיוק אותו דבר. הנה, 12 עסקאות קודם, עכשיו 18. בחודש אחד הוא עשה רק 6. זה לא הרבה, אנחנו צריכים לחכות 1 או 2 בשבוע מקסימום, אבל הנה מה קורה. במקום 500 ומשהו, עכשיו יש לנו 822, 82% בחודשיים. חברים, אני חושב שזה מאוד יפה. מתוך 18 עסקאות, הוא סגר את כולם, 18, 100% פרופיט. עכשיו, בואו נלך למשהו אחר לגמרי. בואו נלך למשל לדולר אמריקאי, הנה, עם דולר קנדי, אוקיי? כאן. הסיפור פה הוא שונה, הוא לרוב ירידה, הוא כעיקרון יורד, יותר יורד מאשר עולה. אז מה אני אעשה כאן? אני אתן לו גם עליות וגם ירידות. בואו ונסתכל מה קורה במשך חודש, אני אשים את זה, והרובוט יקנה גם כשעולה וגם כשיורד. אני רוצה שנסתכל על פרט אחד שהוא מאוד רלוונטי, לפחות לדעתי. שוב אנחנו מחכים, אבל פה יהיו עסקאות גם בעלייה וגם בירידה. אוקיי? יש אחד שקנייה בירידה, הנה בבקשה, זה נסגר, יפה. עוד עסקה שנסגרה פה, הקווים המקווקווים האלה, זה אומר שסגרנו עסקה, הנה פתחנו וסגרנו כאן. עכשיו זה עולה, בואו נראה לאן זה הולך. האמת היא שעשיתי משהו שלא רציתי לעשות, שכחתי לשנות את החודש כדי שיהיה רק חודש אחד, אז פה זה יהיה חודשיים במקום חודש. ייקח עוד כמה רגעים, אבל בואו ונראה מה קורה. הנה בבקשה. סגירה. בהפסד, הכחולים האלה זה היה הפסד. 2 עסקאות בהפסד היו לי. בואו ונראה עכשיו מה קורה, ממשיך הלאה. כיוון שזה יורד, רוב העסקאות זה ירידה, הנה הוא עשה 3 עסקאות במכה אחת בתוך 1.5 שעה ו3 נרות שונות. הנה בבקשה, הוא סגר את כולם, הוא ידע שזה ירד, הרובוט ידע שזה ירד ועשה בדיוק מה שאני ציפיתי שיעשה. עכשיו עוד פעם, עוד 3 עסקאות. עכשיו זה עולה,
אבל התנאים לא היו הכי, בגלל זה לא קנה, עכשיו כן קנה. הרובוט יודע מתי לקנות ומתי לא לקנות, יכול להיות שעושה טעויות, אבל כעיקרון לא ייתן לנו הפסד. בבקשה. זה נגמר, אז יש לנו חודשיים, התחלנו עם $1,000, תסתכלו, פה היו שתי העסקאות שנתנו לנו הפסד, אבל זה חזר לעצמו, ויש פה עסקה אחרונה כאן שלא נסגרה, בגלל שנגמר הזמן, אז בגלל זה יש לנו את הירידה הקטנה הזאת, ובכל זאת, יש לנו בחודשיים $648, זה 60, כמעט 65, 64.9 נגיד, כמעט 65% בחודשיים של רווח. אני חושב שזה מאוד מאוד יפה. סך הכל היו 3 עסקאות שלא נתנו לי, עסקה אחת שלא נסגרה כאן, ושתי עסקאות של הפסד, יש לנו 88.89% של הצלחה, 24 מתוך 27 עסקאות. ככה זה עובד, אז בואו נראה עכשיו משהו שונה, בואו נראה מה קורה אם אני אומר, תתעלם מהעליות, רק תקנה בירידות, שום דבר אחר, אל תעשה משהו אחר. לא, אני לא אשנה את התנאים, אני רק אעשה שזה יהיה מהר מאוד, רק עסקאות בירידה. תזכרו את המספרים 648, כמעט 9, 649 נגיד, 23% של שלילי, של נגטיב. בואו נראה עכשיו. זה יהיה הרבה יותר מהר, כי לא ביקשתי שיצייר לי את הקווים האלה שם. בבקשה, זה נגמר, ותסתכלו איזה קו יפה כזה, פה לא היה לי את ההפסד שהיה קודם, והנה, 648 היה, עכשיו, רק אם אני מבקש את הירידה ושום דבר אחר, אם אני עוזר לרובוט להחליט החלטות, אז הנה כאן, 1,155, זה 115% רווח בחודשיים, זה משמעותי, זה כמעט פי 2, זה לא פי 2, אבל כמעט פי 2, תסתכלו את השלילי, זה רק 8 במקום 20 במשהו, כאן כתוב 100% הצלחה, אבל אני יודע שיש עסקה שלא נסגרה, אז אני לא יודע למה פה כתוב 100% הצלחה. אוקיי, חברים, אתם ראיתם שאני לא עשיתי עריכה, לא חתכתי את הוידאו, ואני מוסר לכם את זה בדיוק כפי שעשיתי אותו. רק רציתי להראות לכם אז קוסינרו 4, שזה אלגוריתם שונה, זה תוכנה שונה מאשר הקוסינרו 5. שיהיה לכם יום טוב, ברכות.